איזה זכות. שלום. איזה כיף, אחי. איזה זכות. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. איזה זכות. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך. שלום עליכם. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך. יהי שלום בחילך שלווה na
na na זכות. תודה רבה. תודה על הניגונים. ערב טוב ומבורך. אז נקדיש את הלימוד לעילוי נשמת יונתן הדוק בן פנינה, נשמת הרב רזיאל שבח.
הידעיה. תודה לי. לרפואה שלמה של מרים בצרה, שכל מי שצריך רפואה, הן בגשמי, הן ברוחני, הן בנפשי, הן באלטרנטיבי, כל מיני רפואות. כן אחי, תודה על הדיבור הזה. רגע, אולי אמרו לי לדבר לתוך המיקרופון. זה טוב? זה עושה את העבודה? זה לא קרוב מדי? זה קצת אטום כזה, נכון? הנה, אולי ככה עדיף ואז נגביר באמת. תודה רבה, גל. ככה זה יותר טוב? תענוג. תודה. גלי זה די-ג'יי, כן. איזה חידוש. פלא גדול. אז אנחנו ככה באמת זכות גדולה, כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה, ממש פלא גדול. יהי רצון שהדברים ככה יצאו מעומק הלב ויכנסו לנקודה הנכונה. בעצם רציתי לדבר, תודה אחי. כן, כן. מה שרציתי ככה לגעת זה נקודת העוצמה, העוצמה הפנימית שיש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, שזה באמת משהו שהוא תמון בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, ואנחנו יש לנו בקשה עמוקה להצליח לעורר את העוצמה הזאת בחזרה, למצוא את השביל שהוא מצליח להיות עם העוצמה הזאת בקשר. בעצם העוצמה שיש בכל אחד ואחת מאיתנו זה העוצמות מאוד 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 גדולות, שהרבה פעמים מסיבה זו או סיבה אחרת החלטנו באיזשהו שלב בחיים לוותר על העוצמה הזאת, להשאיר אותה בצד. הבנו שזה, הגענו לפרשת דרכים שהעוצמה שלי והטוב לב שלי נפרדים אחד מהשני. הטוב לב אמר לעוצמה, שמעי עוצמה, את יותר מדי עוצמתית, אבל את רעה, את פשוט את הורגת אנשים, אי אפשר ככה איתך. אז אני בחרתי בלהיות בן אדם טוב, אני רוצה להיות בן אדם טוב. והעוצמה מסתכלת על אומרת, אני? מה עשיתי? רק נשמתי. נשמת ופלת חצי עולם. לא יכול איתך יותר. סליחה, רק זה קצת מבלבל אותי. יש לי בעיות קשב וריכוז. הובחנתי בכיתה זין. אז בעצם העוצמה הזאת זאת עוצמה מאוד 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 פנימית ועמוקה. קצת הזכרתי אותה בשיעור בנחלאות ביום רביעי, וכיוון שיש מאמר בזוהר שהוא מאוד מעמיק בנקודה הזאת, אז אני עוד קצת אשמח לגעת בזה, כיוון שזה עניינים שהם מאוד מאוד משמעותיים
וזה אוצר מאוד מאוד גדול, העוצמה הזאת. העוצמה הזאת, ככל שאני בעצם נפרד ממנה, אז היא הופכת להיות אויב מאוד מאוד גדול שלי. היא הופכת להיות איזה פרק כזה שנמצא בתוכי, אני לא מכיר אותו. הופכת להיות ילד נטוש ש... יכול לצאת בכל מיני צורות כאלה או אחרות. טוב לראות אותך, אתכם. והעוצמה הזאת היא מבקשת בעצם שנשוב אליה בחזרה. שורש העוצמה הזאת היא נקראת בלשון הזוהר תנין. תנין או תנים. התנים הגדול, דיברנו עליו גם ביום רביעי. הנה נעליך פרעו התנים הגדול, הרובץ בתוך יעוריו. כוח התנים הוא בעצם מרמז על נקודת עוצמה מאוד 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 גדולה. העוצמה שמתגלה בתוך הנפש, והיא מאחלת לרפואה עמוקה. מובא שהקדוש ברוך הוא ברא בבריאת העולם, היצור החי הראשון שהבורא ברא זה תנינים. פלא גדול. תודו שלא הייתם חושבים על זה. אם היו שואלים אותנו, מה היית חושב שהקדוש ברוך הוא יברא? דבר ראשון שהוא יברא חי, איזה יצור חי? תנין, בטח. יפה, נכון, יברא את התנינים. ו... יכול להיות שקדים לתרופה למכה עם קפטן הוק. אבל יכול להיות שזאת לא הסיבה, לא יודע, קשה לדעת. התנינים הגדולים נבראו ביום החמישי של הבריאה. וזה בעצם מרמז על כוח העוצמה הראשונית שמתגלה. מחילה, אבל זה קצת מבלבל אותי, סליחה. סליחה, סליחה, סליחה. סליחה ומחילה. ובעצם המקום הזה הוא מקום שהוא מרמז על עוצמה מאוד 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 גדולה. הראשונית שמתגלה היא נקראת תנים. שני דברים הקדוש ברוך הוא ברא בהתחלה, בתחילת הבריאה. אחד זה את האור. זה הדבר הראשון שהבורא, הקדוש ברוך הוא אמר, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. והדבר השני זה התנינים. שבאתם אבל. ברא את התנינים הגדולים. שני הכוחות האלה, גם האור הקדמון וגם התנינים הגדולים, מובא שהבורא, הוא עבר איתם איזה משהו, כביכול. הוא עשה להם איזה משהו. את האור הראשון שהוא ברא בעולם, הוא גנז אותו. הוא אמר, אי אפשר, האור הזה הוא כל כך עוצמתי, שהוא יכול פשוט להחריב את העולם. את התנינים הגדולים מובא מדרש קשוח מאוד בזוהר ובכמה מקומות, שהוא לקח אותם, את התנין הגדול הזכר ואת התנינה הגדולה הנקבה, והייתה להם כזאת אהבה שהייתה יכולה לפרק את כל העולם, פשוט הייתה יכולה לעשות חורבן בעולם. את הנקבה הוא הרג
ומלך אותה לעתיד לבוא, שם עליה מלח, חומר משמר, ואת הזכר הוא סירס. מה שנקרא, סיפור לא פשוט. הקדוש ברוך הוא. כן. כן. מה? אז רגע, אז אנחנו נסביר איזה נקודה. שלום עליכם. אז הקדוש ברוך הוא בעצם הוא עשה את שתי הפעולות האלה, שהן פעולות שמיד אני יכול להזדעזע כשאני שומע אותן. ואני אומר, ריבונו של עולם, איך עשית את זה? אני מסתכל טוב ואני אומר, בונה, גם אני עשיתי את זה לעצמי. יש בתוכנו כוחות נורא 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 גדולים. כשאני מגלה פעם ראשונה את עוצמות החיים שלי, אני עובר איתם תהליך של סירוס ותהליך של חומר משמר. החלק הנקבי הוא עובר הרג ונפטלין. אם יצא לכם לפגוש בן אדם שיש עליו ריח של נפטלין, זה לא פשוט. כן, זה משמר. בעצם הקשר בין הלוויתן, הזכר, לבין הלוויתן הנקבה, סליחה, נכון, קראתי להם תנין ועכשיו אני קורא להם לוויתן, כיוון שבזוהר הוא אומר שהתנין הוא לוויתן. כן. וגם נחש לבשת הצורך. כן. התנין הזה שנקרא גם הלוויתן, הלוויתן הגדול, או התנין הגדול, או התנים הגדול, הוא בעצם מביא את כל המרחב בין בריאת העולם לבין קץ הימים, ששם יש מפגש חדש בין הזכר והנקבה, ועד אז יש בעצם געגוע מאוד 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 גדול. בעצם כל העולם יש לו את ההד של הגעגוע בין התנין הזכר לבין התנין הנקבה, בין הלוויתן הזכר לבין הלוויתן הנקבה. הגעגוע הזה בעצם הוא, אני יכול להרגיש אותו בתוכי, געגוע מאוד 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 עמוק, שהשור שלו זאת עוצמה מאוד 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 גדולה. בעצם העוצמה שיש לכל אחד ואחת מאיתנו, יש לה שורש גבוה מאוד. כשזיהינו את העוצמה הזאת, בגיל הילדות או גיל הנערות, יכול להיות שההורים שלנו נבלו, יכול להיות שהמשפחה שלנו נבלה, יכול להיות שהמורים שלנו נבלו, יכול להיות שאני נבלתי מעצמי, ועשיתי שם איזו פעולה לא מודעת של איפוק וריסון, בעצם שהוא מאוד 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 חד. לא הייתה לי ברירה, לא ראיתי מציאות אחרת. פגשתי את התוהו שבי, את העוצמה שאין לי כלים להכיל אותה, ופעלתי נגדה באלימות. העוצמה הזאת התפרשה לי כאלימות, ופעלתי נגדה כאלימות נגדית, ככאב נגדי, כמקום שהוא פשוט אגרסיבי מאוד, שלום עליכם. סירסתי את הכוחות שלי. מצד אחד, ומצד שני עברתי למצב משומר ומת. העיקר לא להתמודד עם העוצמה המדהימה שיש בי. ראיתי שכשהרגתי את הלוויתן והפכתי אותו למשהו משומר, ומצד שני סגרתי בברז מאוד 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 חזק את עוצמות החיים שבי, אז פתאום ראיתי שכולם מסתדרים איתי. איזה כיף. דוגמה מהשבוע, אחרי השיחה המעניינת שהייתה לנו שבוע שעבר בסוף השיעור, של השכנה המקסימה שהגיעה לפה, וחברה שלה שגם שכנה מקסימה שלא הכרתי עד לפני שבוע. מיד המחשבה הראשונה שהייתה לי בלב היא, טוב, אי אפשר לעשות בו את השיעור יותר, זה ברור. גילינו עוצמות שהם עושים הפרה, שהם עושים בלגן. מיד
הקול הזה שמזהה בעצם שעוצמה של אנשים היא דבר שהוא בעצם עושה הפרה, מיד אומר צריך לסגור את הכל, לסגור את הכל. כשאני בוחר בעצם בדרך של סירוס ושימור, אני בעצם נפרד מהכוחות שבי, ואני עובר למצב תפקוד ברמה אחרת. אני מתחיל לתפקד ברמת הנורמטיביות. ברמת הנורמטיביות, ו... ובעצם זה מה שנמצא לי בראש מעייניי, איך אני לא פוגע באף אחד. איך אני בעצם לא מפר את ההרמוניה של המשפחה, של ההורים, של השכנים. בעצם כשהמדד שלי לא להפר הרמוניה, זה מה שיש לי במדד של החיים, אז אני בדרך כלל לא יכול להיות חי. המפגש שלי מול עוצמת החיים שיש בתוכי הוא מפגש כל כך מאתגר, שמבריאת העולם ההתמודדות שיש היא התמודדות בעצם שקודם כל פעולה אגרסיבית, ואחרי זה לאט לאט במקביל ריפוי שלה. זה תלוי בי איך אני מתמודד עם הלוויתנים. גם הקדוש ברוך הוא מתמודד עם הלוויתנים בכמה וכמה רבדים, עוד נסביר את זה, כיוון שיש פה בעצם נקודה עמוקה. בעצם זה התמודדות כל כך עמוקה. תודה. זאת התמודדות כל כך עמוקה, שזאת התמודדות של חיים. ברגע שהחלטתי באופן מודע, או אופן לא מודע, להיפרד מעוצמות החיים שלי, מאותו רגע גם הפסקתי להקשיב ללב שלי, הפסקתי להקשיב לגוף שלי, הפסקתי להקשיב לאיברים שלי, והאמת שגם הפסקתי להקשיב לנשמה שלי. אני אחרי זה מחפש כל מיני מציאות במהלך החיים, אבל אין קריאה. אני לא שומע את הקריאה, כי עוצמת החיים בברוגז איתי. היא מתה, היא מסורסת, משהו שם לא מצליח להתאושש בעצם מהמכה הגדולה שסגרתי. הגעגוע המסורס הוא בעצם יוצר מפגשים מול חוויות אהבה, שבעצם חוויית האהבה הכי גבוהה כשאני יכול לגעת בה, כשעוד לא ריפיתי את הלוויתן, זה געגוע מסורס. זאת אומרת, געגוע שהוא לא מצליח להוליד מציאה. כן. אין לו בעצם תולדות. אני בעצם נוגע בגעגוע, אני מרגיש אותו, אני חווה אותו, אבל אני לא מאמין שאי פעם אני אוכל למצוא. אני אומר, אין מצב, אני מיואש לגמרי לחלוטין. פלא גדול. הרפואה של הלוויתן היא גם כן נמצאת באותו מדרש. הקדוש ברוך הוא הרג את הלוויתן הנקבה ומלך אותה, והוא שומר אותה. שלום עליכם. שלום עליכם. זה זכות. והוא שומר אותה. שלום עליכם. הוא שומר אותה לצדיקים לעתיד לבוא. פלא גדול. זאת אומרת שהבן זוג של הלוויתן הנקבה, אלו הם הצדיקים. פלא גדול. זאת אומרת, אלה שהצליחו לעבור את המסע. על העתיד לבוא הוא לא רק נמצא עוד כמה וכמה מאות שנים. הוא גם נמצא בעצם בכוח הזה שנקרא עתיד לבוא. כשאני מביא את העתיד אליי, עתיד לבוא, אז אני כבר פוגש את הסוכת אורו של לוויתן, מה שאנחנו מתפעלים. החיבור בעצם הנכון של עוצמה של אהבה. אני מתחבר לעוצמות שלי מחדש, מתוך מקום שהוא מבקש רפואה. הצדיקים מובא בזוהר, זה בעצם אלה שרוצים לאחוז גם בשמיים וגם בארץ. אלה שלא התייאשו מהמסע. אלה נקראים הצדיקים. שאוחז, זה שאוחז בשמיים ובארץ. לאחוז בשמיים זו תכונה אחת. אני הופך בעצם והופך עצמי בעצם לאיש רוח ומתנתק מהייחול להיות פה בכאן ועכשיו. שלום עליכם. שלום עליכם. כשאני אוחז בארץ, אז אני פשוט מתייאש מהרוחניות ואני נהיה פשוט בן אדם ארצי.
אני נהיה פשוט, סתם אדם. כשאני חווה את עצמי כסתם אדם, אז אני גם כנראה, מן הסתם, גם לא מחובר לכוח העוצמה שיש בי. כוח העוצמה שיש בי, היא מגלה לי את הסודות הכי עמוקים בבריאה. זה פלא גדול. זה פלא גדול. בעצם היכולת שלי להחזיר לעצמי את הקשר עם הלוויתן, זה היכולת שלי להחזיר לעצמי את הקשר לחיים. מובא ביעקב אבינו, הבן הבכור שלו נקרא ראובן. ראובן הוא היה הלוויתן של יעקב אבינו. בברכה של יעקב הוא אומר לו, ראובן, בכורי אתה בן. תחילת ההולדה זה הלוויתן. יתר שאת ויתר אז. אתה יותר מדי, יותר מדי נשמה. ככה יעקב אבינו אומר לראובן. יותר מדי, יותר מדי שאת, יותר מדי אז. אומר לו, פחז כמים, יש לך את הפחז כמו המים, אל תותר. הוא משאיר אותו למקום שאומר לו, זהו, אני סוגר אותך, אל תותר. ראובן היה סגור במשך כמה וכמה מאות שנים, עשרות שנים, מאות שנים. עד שהגיע משה רבנו, מובא בזוהר שמשה זה יעקב, רק הפנימיות של יעקב. משה מברך את שבט ראובן ואומר, יחי ראובן ואל ימות. פלא גדול, פלא גדול. היית מת כל כך הרבה שנים? לא עוד, לא עוד, לא עוד. אני מאמין שאתה תוכל להתחבר לעוצמות שלך ולא להחריב את העולם. איזה אמונה מדהימה. איזה פלא גדול, איזה פלא גדול. אני פוגש בתוכי את יעקב ואני פוגש בתוכי את משה. אני פוגש בתוכי את החלק שבעצם אומר, העוצמה הזאת הולכת להחריב כל כך הרבה דברים, והבעיה שגם החלק הזה הוא צודק, זה באמת הולך להחריב הרבה מאוד דברים. כי עוצמה זה דבר שאנחנו צריכים ללמוד לעבוד איתה. זאת אומרת, אני עובר שם תהליך. העוצמה היא נקראת בלשון המקובלים עולמות התוהו. עולמות התוהו מרומזים בתוך הלוויתן הזה. עולם התוהו עצמו הופך להיות תיקון, הופך להיות ריפוי, כשאני לומד איך לעבוד איתו. בהתחלה אני פוגש אותו בצורה לא מודעת, הוא פשוט מתגלה בעולם, העוצמה גדולה מהכלי. והמענה הראשוני שאני נותן זה קודם כל חסימה מאוד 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 גדולה. כמו שהיה אומר לי הרבה מאוד פעמים המורה לנהיגה שלי, רגל חזקה על הבלם. הוא היה אומר לי את זה ממש בהרבה זהה והרבה בעלה שהייתה יוצאת ממנו. כן. גם הוא וגם הבוחנים. עד שבעצם אני עובר תהליך שכשאני פוגש את העוצמה שלי פעם ראשונה, אני פשוט מפחד. פשוט מפחד. אני פשוט מפחד. לפעמים זה כל כך מפחיד אותי, שאני אפילו לא מוכן לפגוש את העוצמה שלי בצורה מודעת. אני לא רוצה אותה, לא רוצה את החיים האלה. אני מבין שיש לי משוואה בגיל די צעיר, שהעוצמה שלי פירושה חורבן. אבדון, אבדון. כלום לא יוצא ממני אם אני מחובר לעוצמה שלי. כלום. עדיף לי לעבוד במשהו מסודר, ללמוד משהו מסודר, להכיר משהו מסודר, אולי גם להיות בן אדם מסודר. זה יוכל לעזור לי בעצם, העיקר לא להיות מחובר לראשית הזאת, ראשית אוני. ראשית העוצמה, ראובן ראשית אוני. פלא גדול. לכוח הלוויתן. ראשית ביקורי אדמתך, תביא בית השם אלוקיך, זה בעצם הרפואה, זה הביקורים. אנחנו מביאים אותם בעצם לחקירה. אני מתחיל לחקור, זה נקרא בית השם אלוהיך. זה מקום שאני מתחיל לחקור את הביקורים שלי, את העוצמות שלי. אני מתחיל לחקור את מה שיש בתוכי, את הלוויתן הזה. אני רוצה לחקור אותו כי אני רוצה לחזור לעוצמה הפנימית הזאת. כשאני בלי העוצמה, החוויה שלי זה שאני בעצם יצא משהו הפוך. אני בסדר גמור מצד העולם, אולי, אולי לא, זה לא ממש רלוונטי, כי משהו בתוכי אבוד, כי חוויית האבדון
היא לא בעצם כלפי ההורים שלי, ולא כלפי הסביבה. חוויית האבדון היא חוויה נורא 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 אישית. האם אני בעצם מחובר, או שלא מחובר, כאילו הלב שלי לא מדבר איתי. כשהלב שלי לא מדבר איתי, אני באבדון. אני פשוט אבוד. כשהמחשבה היא לא המחשבה שלי, אני באבדון. כשהאיברים הם לא בשיחה איתי, אני באבדון. ובעצם להחזיר את הבהירות הזאת, זה להחזיר את העוצמות שנחבאות בתוכי, שהן זועקות, פשוט זועקות למציאה. הצדיקים הם פוגשים את הלוויתן לעתיד לבוא. זאת אומרת, כשהם צריכים לחבר את החיבור הזה שנקרא עתיד לבוא, שהוא נקודה באמת שהיא מחזירה, היא בעצם מחזירה את העוצמה הזאת לכלים שמבקשים לחבר שמיים וארץ, אז האהבה הופכת להיות כוח מרפא. עוצמה הופכת להיות כוח מרפא. ממש ככה. איך אנחנו עושים את זה? מובא משהו נפלא בגמרא. בגמרא מובא סדר יום של הקדוש ברוך הוא. איזה פלא גדול. איזה גמרא מופלאה הזאת. ממש פלא גדול. כביכול. אז ככה כתוב. 12 שעות יש ביום, 12 שעות יש בלילה, נעסוק ביום, בלילה זה נושא אחר לגמרי. ביום, 12 שעות, 3 שעות ראשונות של היום, הקדוש ברוך הוא יושב ולומד תורה. קודם כל יושב לומד תורה, 3 שעות ראשונות. אחרי זה 3 שעות שניות, הוא יושב ודן את העולם. זאת אומרת, 6 שעות ראשונות הוא יושב. חלק מהשש שעות האלה הוא יושב ולומד תורה, החלק השני הוא יושב והוא דן את העולם. בסוף השש הוא מסתכל והוא רואה שהעולם לא יכול להתקיים ככה, אז הוא קם. הוא עובר מכיסא הדין ועובר לכיסא אחר, כיסא הרחמים, חוזר לשבת. העולם מתקיים. 3 שעות שלישיות הוא זן ומזין, מפרנס את כל העולם. את בעלי החיים, את ביצי קינים, מה שנקרא. זה אחד מהביטויים שהקדוש ברוך הוא זן את הביצי קינים. אני גיליתי שתקופה ארוכה גם אני הייתי מזין את הביצי קינים. עשיתי באופן טבעי להיפטר מהם, בסוף אני רימיתי. דבר נורא זה ביצי קינים. הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם. 3 שעות אחרונות של היום, של אותם 12 שעות, הקדוש ברוך הוא יושב ומשחק עם לוויתן. פלא גדול. מדהים, פשוט מדהים. אתה קורא את הגמרא הזאת ואתה אומר, איזה יופי. מדהים. זאת אומרת, 3 שעות הראשונות זה מובן לי, הוא לומד תורה, אחרי זה הוא יושב, הוא דן את העולם, אחרי זה הוא מפרנס את העולם, ואחרי זה, הפינאלי של היום, 3 שעות אחרונות, יושב, משחק עם הלוויתן. השתבח שמו. נכון. זה מבוסס על פסוק בתהילים. לוויתן זה יצרת לשחק בו. בדיוק. משם לומדים את זה. לוויתן זה, המהות של הלוויתן זה משחק. זה שעשוע. השעשוע העמוק של הבורא, נקודת השעשוע של הבריאה, היא הריפוי בין הלוויתן הזה שהוא מצא את עצמו בעצם בלי כלים, לבין היכולת להחזיר לו את הכלים שהוא עצמו הצדיק. שלומד בעצם איך למצוא את הדרך בחזרה אל הלוויתן. ממש ככה. כשאני נכנס לתוך הגעגוע, הגעגוע הכואב, המלנכולי, זה שבעצם משאיר אותי עם כאב מחרסה מבפנים, אני בעצם מגלה שאני עדיין בשיח לא נכון עם הלוויתן הנקבה שמחכה לי בעתיד לבוא, עם המציאת העוצמות שנמצאת בתוכי. שלום עליכם. הריפוי של הגעגוע הוא בשעשוע. מילים מאוד דומות, כן, פלא גדול. ג' ושין זה בעצם, ג' זה 3 ושין זה 300. שין זה העוצמה של הג'.
הגעגוע נחלף לו בשעשוע. כשאני בעצם בתוך הגעגוע עמוק, אני חווה את הגעגוע מתוך הבדידות שבי, אני מבין שהגעגוע הזה הוא געגוע מסורס, זה לא געגוע של מציאה. זה געגוע שמשאיר אותי בעצם בלי הפריה. הוא בעצם נותן לי תחושה שאני עוסק במשהו, ואני בעצם עוסק בכאב שעדיין משאיר אותי חלש. וכאב שמשאיר אותי חלש זה כאב שכבר אין לי אליו סבלנות. אנחנו מנסים לזהות קשרים עם אנשים שמשאירים אותנו חלשים. אנחנו מנסים לזהות קשרים עם עצמנו, שאני משאיר את עצמי חלש, אין לי לזה סבלנות. אין לי לזה סבלנות. הגעגוע, אני רוצה להפך אותו לשעשוע. בעצם החיפוש שלי, עד שאני לא מוצא שם את נקודת השעשוע, אז אני עוד לא עושה את עבודת הצדיקים, לאחוז בשמיים ובארץ. השמיים בעצם מגלים לי שיש את כל המרחבים שבעולם, את כל הרצונות שבעולם. אני יכול להיות בעל מחשבה פתוחה. הארץ מגלה לי איפה אני מונח עכשיו. לא להיות מדומיין על המקום שלי. כל החיפושים שיש לי בחיים, אם אני מתחיל להתחבר לעוצמה שלי, אני מתחיל להתחבר ללוויתן, אז אני בעצם מתחבר להכל מתוך שעשוע. זה ביטוי לזה שאני מתחיל להתחבר לעוצמות שלי. פרנסה זה יכול להיות דיכאון עמוק, וזה יכול להיות שעשוע. אני זוכר שכשהייתי בימי התיכון, נכון זה מוזר שהייתי בימי התיכון, קשה לדמיין את זה. אבל כן, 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 הייתי בימי התיכון. ואני זוכר שהייתה לי אמונה מאוד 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 חזקה שהמשיח שלי, כל המציאות שלי בעולם יגיעו אם אני אהיה בגעגוע מריר ומלנכולי. זאת אומרת, אמרתי לעצמי, אני אשב פה בצד עם המלנכוליה שלי, אף אחד לא יבין אותי, ואני אהיה עם העולם שלי בעצם, עם המקום שלי, עד שיבוא המשיח שלי או המציאות שלי ויגידו לי, אני רואה אותך. אני רואה שאתה בסבל. יש משהו מאוד מוזר שמסתבר שכלפי חוץ לראות בן אדם שהוא בדיכאון זה ממש לא מזמן. אפילו לא את המשיח. זאת אומרת, באמת הייתי בטוח שכל הדברים הטובים הם לוקחים אותך כגמח. כמקום בעצם שאומר, וואי, אתה כל כך מסכן, הרשה לי להיות הלוויתן שלך. אני יכול למצוא ככה פרנסה, אני יכול למצוא ככה אהבה, אני יכול למצוא ככה חברים, הכל על דרך הגעגוע המריר, ואם אני מוצא חברים מתוך געגוע מריר, זה בטח חברים מאוד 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 מבאסים, מאוד. כן. כי בעצם זה לא קשר בריא עם החיים, בכלל. בכלל. אבל כשאני מצליח להתחבר לעוצמה שיש בתוכי, לאריה, לדוב, לעוצמות האלה שנמצאים בפנים, אז פתאום אני אומר, יש שם לוויתן. יש לי ראשית הכוח שבתוכי, עוצמת הכוח שבתוכי, היא חלק מהדרך להגיע לאור הגנוז, זה להגיע לתחילת הבריאה שלי. הבריאה הראשונה, כל דבר חדש שנברא אצלי בעולם, מגלה לי עוצמות מאוד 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 גדולות. הרעננות שנמצאת בתחילת הדרך של החיים, זאת רעננות מבורכת, זה הלוויתן. זה גילוי עמוק. תנסה להיזכר גילוי רענן שהיה לך לפני הרבה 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 שנים. תנסי להיזכר בגילוי רענן שהיה לך לפני הרבה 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 שנים. איפה הוא נזרק שם? איפה הוא נזרק? איפה בעצם הפכתי להיות טונה משומרת? סרדינים. איפה בעצם התפלפתי שהתייאשתי מזה? איפה הרציונל שלי אמר לי, החיים לא בנויים לכאלה דברים. זה רק האלה מהקרקס.
איזה אמונה בעצם קיבלתי שאמרה לי שבשביל לבנות חיים אני צריך להיות סחי בלי טיפת לחלוכית של מים. זה לא נכון. העוצמה שלי יכולה לגלות לי מה אני צריך לבנות. אני לא יכול לדעת מה אני בונה כשאני לא מחובר לעוצמת החיים שלי. אני לא יכול להיות חי בעצם כשאני לא מחובר ללוויתן שלי. אני הרוג. אני הרוג ואני משומר. אני בעצם בחרתי, אני מזהה שבחרתי בדרך שהיא הרוגה ומשומרת. כשאני מתנתק מהעוצמה הפנימית הזאת, זה משפיע באופן מאוד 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 משמעותי על תדר החיים שאני חי. יש עייפות מאוד גדולה, יש כבדות, יסוד האפר הוא מתחזק. אני מעגן לעצמי צורת חיים שבה יסוד האפר הוא יהיה היסוד השולט, ואני לא מאפשר לעצמי בעצם את העוצמה הזאת שהיא באה לרפא את אפר הכאב שלי. אני מסתכל על האפר שלי ואני אומר, איזה עצלן אני, חבל על הזמן. זאת אומרת, אני גם באשמה, אני גם בגעגוע מריר וגם עכשיו אני עצלן. אבל אם אני מתחבר לעוצמה הזאת, אני אומר, העצלות הזאת היא עוד חלק שעוד לא גילה את הלוויתן שבו. זה חלק שלא גילה עדיין משמעות לחיים. זאת העצלות הזאת, זה לא עצלות. שאלה טובה. שאלה טובה. איך אני אגיד למיקרופון כדי שכל החברים ששומעים בבית או באוטו או במכון כושר. אז בעצם איך אני יכול להיזכר בתוך הלוויתן הזה, בלוויתן הזה, הקדום, בזיכרון הרענן, כשאני לא זוכר אותו. כן. כן, אז אני אשתדל לענות על שתי השאלות. עם מלח, לאכול אותו עם מלח. אז איך אני פוגש את העוצמה הזאת? קודם כל, זו שאלה טובה. אני בעצם לא פוגש אותה באופן ישיר, אני פוגש רסיסים של העוצמה הזאת. אני בהתחלה פוגש את העוצמה הזאת בצורה מאוד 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 עדינה, ואם אני מקשיב, אני מזהה שיש לי המון התנגדות לעוצמה. ההתנגדות הזאת לעוצמה, זה בדיוק החלק שנקרא סירס את הזכר. כן. אני בעצם מזהה שיש שם נקודה של התנגדות, אני מתנגד, אני מזהה עוצמה, ואני כבר, ההרגל שלי זה לסגור אותה. תן דוגמה, בן אדם נפגע ממשהו, או התרגש מיד עולה לו בכי, אבל הוא סוגר אותו, איפה הדמעות? העיניים אומרות, רגע, מה? כבר חשבנו יצא איזה משהו, זה דמעה. לא יודע, היא נעלמה איפשהו בדרך. למה? כי אני קשוח אני. מה נעשה? באמת קשוח. זאת אומרת, אני מקשה את הלב, אני מתנגד. אני בעצם מתרגל, אנחנו רגילים בעצם לעבודה מאוד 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 גדולה של שליטה עצמית. העבודה הזאת גם לטווח הקרוב היא הצילה אותנו. באמת, העוצמות האלה, אם אני אתן להם לפעול בלי מודעות, זה נורא והיום. בן אדם שיש לו מידה של כעס, אם הוא ייתן לכעס הזה להתפשט, זה נורא והיום. אם הוא לא ייתן לו להתפשט, זה גם נורא והיום. כעס הוא אוכל. כעס זאת עוצמה. אם אני נותן לו לאכול בחוץ, הוא יאכל את כל החברים שלי. אם אני לא אתן לו לאכול בחוץ, הוא יאכל אותי. הדרך היחידה שלי להתמודד איתו, זה בעצם, קודם כל, להכיר בו. הדרך היחידה שלי לגלות את הלוויתן זה בעצם להסיר התנגדות, להתחיל להסיר התנגדות שאני מזהה את העוצמות שלי. זה בעצם, זה הדרך להתחיל להיזכר. אני בעצם מרגיש הרגשה קלה ואני מזהה את הסגירה, אז אני מדבר אל ההרגשה הזאת ואני אומר, אני שמח בך. אני רואה בחוץ איזה מישהו שהוא מעורר אצלי איזה הקפדה, אני רואה איזה מישהו עם חופשיות. אני רואה אותו הולך, כולו כזה באוטובוס, מדבר עם אנשים.
אני רואה אותו יושב בטלפון, מדבר בקול, את שומעת וזה, ואני אומר, מה הוא מדבר ככה בטלפון? אוטובוס. אני כל כך נבהל. אצלנו, המשפחה שלי, אנחנו משפחה מאוד ככה, אנחנו כשאנחנו מדברים בטלפון באוטובוס, זה כל הקול שלנו משתנה. כן, שלום, מה נשמע? ככה. גם כי אנחנו דיסקרטים מאוד, שלא יגלו בעצם, כוונה לא המשפחה שלי, אשתי וילדיי, אלא המשפחה אורגנית זה נקרא? אורגנית? לא יודע. אני גרעינית, אורגנית. אני פשוט... ממש מנסה איך אתה לקטע האורגני בזמן האחרון. משפחה אורגנית. אורגנית, כן? יופי, אורגנית, כן? הנה, אתם רואים? סתם אני... נכון. נכון. אופה. יפה, אורגן. יפה מאוד. בדיוק, יש תגובה של בעלה, את צודקת, יש תגובה של בעלה. זה משל יפה מה שאת אומרת, שאתה בעצם, יש לך רדיו על פול ווליום, אתה מיד מנמיך אותו עד הסוף, ואז אתה מוצא את האיזון. זה טבעיות, זה מתגלה בדברים טבעיים, אבל מתגלים של דברים נורא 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 גדולים מתוך המקום הטבעי. זאת אומרת, ויש לי עבודה של מסע, איך לגלות את זה נכון. גם לשאלה שלך, אלעד, שאם ניסיתי לתת למקום הזה להתגלות והוא הרס אותי, אז זה אומר שעוד לא עשיתי את זה בצורה מודעת נכונה. זאת אומרת, אני צריך להגיד, אוקיי, עוד לא הצלחתי למצוא את השביל, אבל יש לי עניין למצוא את השביל לעוצמה שלי. השביל הזה הוא מתחיל בצורה מאוד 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 דקה, שביל דקיק, ונתיב לא ידעו עית, ממש שביל שהוא ממש דק. אף אחד מבחוץ לא יכול לזהות את זה, רק אני יכול לזהות את זה. ולאט לאט אני מרחיב את השביל, מרחיב את השביל, מרחיב את השביל, הופך אותו ליותר מודע עד שאני נהיה בן בית בתוך השביל הזה, ואז יש לי יותר נתיב פתוח אל העוצמות שלי. העוצמות הפנימיים הם בעצם מקומות שבעצם אני מאפשר למקום הזה להיות. אני מזהה שהעוצמה שלי היא גורמת לי... תודה רבה. אני מגלה שהעוצמה שלי היא לא מאפשרת לי את מערכת הזוגיות שאני קיים בה, היא לא מאפשרת לי את מקום העבודה שאני נמצא בו, היא לא מאפשרת לי את החברויות שאני נמצא בהם. אז אני אומר, אני מנסה עדיין, אני אמצא את השביל הנכון, אם זה דברים שאני מאמין בהם, שהם חשובים לי, אני נמצא את השביל הנכון לחבר בין הלוויתן לבין הלוויתן. עד שבעצם אני אגיע למדרגה שהקדוש ברוך הוא באמת מה שהוא עושה, הוא משחק עם לוויתן. בעצם עיקר השעשוע של הבורא זה לשחק עם לוויתן. זאת אומרת, ברגע שאני מתחבר לשעשוע הזה של הבורא, אז אני מגלה שהמקום הזה של הגעגוע לא אמור להיות מקום מלנכולי. זה לא הנקודה בכלל של ה... אם להשיג את מה שאני משיג או לא להשיג, אלא זה איך להיות במסע הזה בצורה נכונה. עד שאני לא מצליח להשתעשע מהמקומות, אז כן. שאלה נפלאה. שאלה נפלאה. הכעס זה בעצם מקום שהוא... מקום מאוד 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 רציני, אבל הכעס זה עוצמת חיים. זה עוצמת חיים גדולה. עכשיו, עוצמת חיים אני צריך ללמוד... אני צריך ללמוד איך להוציא אותה בצורה נכונה. זאת אומרת, להוציא אותה בצורה נכונה, זה אומר ש קודם כל אני רוצה לחקור את הכעס הזה. מעבר למקום אם אני מוציא אותו, אם אני לא מוציא אותו, שלום עליכם. מעבר לזה שאני מוציא אותו או לא מוציא אותו, אני יודע, אני מגלה שיש בתוכי כעס, ואני חוקר אותו. אני מבין שמאחורי כל כעס קיימת עוצמה. יש משוואה כזאת, שמאחורי כל כעס מתחבט לעוצמה. יכול להיות שזאת עוצמה של כאב, יכול להיות שזאת עוצמה של יצירה,
יכול להיות שזה עוצמה של האישיות שלי. אולי אני אגלה שאם אני קצת אתחיל לדבר את מה שיש לי, אני לא אצטרך לחוס את זה. הגיל הכי מכעיס בחיים, זה גיל שתינוק עכשיו בשלב שהוא כבר יש לו המון מה להגיד, ואין לו עדיין מילים להגיד את זה. מי שראה פעם תינוק במצב הזה, ידמיין אותו רגע אחד בגיל 30, פחד פחדים. פחד פחדים. כן. בן אדם שהרביץ למישהו ברחוב, זה דבר נורא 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 מפחיד. אבל זה מפחיד כשהוא בגיל 30, כשהוא בגיל 3 זה טבעי. כי יש שם ילד. יש שם ילד. כשזה פשוט אנחנו אומרים לבן אדם הזה, תקשיב, מה, אתה רוצה להגיד לי שאתה עדיין ילד? עוד לא נתת לו תשומת לב לילד? ילד הוא גדל כשמשקים אותו בתשומת לב. כעס הוא יכול להירפא, זה כמובן מאוד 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 אישי, ממקום למקום, אבל כעס, כשאני מזהה כעס, אני מזהה שיש פה איזו עוצמה שאני לא מגלה אותה, שאני לא נותן לה את התשומת לב. אם היא חייבת להתבטא בכעס או לא, זה עוד שאלה. אבל הרבה פעמים בשורש שלה מתחבא שם עוצמה. עוצמה גדולה. אספר לכם מעשה נפלא שסיפרה לי אותו אשתי. כן, אחי. נכון. לגמרי, לגמרי. אני אחזור לשאלה רק ברשותך, שלפעמים בן אדם הוא רוצה להתחבר לעוצמות ומיד קופצים עליו אנשים, רוצים בעצם נתפסים את זה בצורה חיצונית, על העוצמות שלי. בולעים אותי או לוקחים אותי. בשביל זה באמת צריך, זה גם חלק מהמסע של לרפא את העוצמה, זה עדיין חלק בעצם, כשאני בעצם מגלה שבולעים אותי, אני מגלה שכנראה כבר בלעו אותי עוד הרבה לפני. זאת אומרת, אני מהנבלעים. אני מהנבלעים. כשאני מזהה שבולעים אותי עכשיו בהווה, אנשים, אז אני אחפש איפה בלעו אותי כבר בעבר. כשאני מזהה שאני מהנבלעים, אני מבין שהריפוי של הלוויתן המסורס אצלי, זה ריפוי של לא להיבלע. לפתח בעצם עוצמה פנימית כל כך גדולה, שאני יכול גם להתגלות וגם לא להיבלע. וזה מסע... זה מסע מופלא, אבל זה מסע. אבל בעצם זה הנקודה של המסע הזה, זה בעצם איך אני, מצד אחד אני מזהה את זה שאני נבלע, מצד שני אני אומר, יש לי עוצמה, והיא רוצה להתגלות. נכון שהיא נכוותה, נכון שהיא כואבת, אבל יש לה מקום להתגלות. העוצמה הזאת זה אריה. זה אריה שכשהוא הולך להתגלות, החיים הולכים להשתנות. ממש ככה. רציתי להגיד משהו, רואי. אז רצונות גדולים? בעיקר מה? כן. נכון, נכון, הרי באמת. כן. כן. אז אני אחזור על משהו על מה שאמרת בשביל השומעים היקרים והקדושים, ששומעים רק אותי, באופן ממש לא פרופורציונלי, מה שנקרא. איך אני בעצם יכול להתמודד עם רצונות גדולים שהחיים מדכאים לי אותם, הדת מדכאה לי אותם בתפיסה שלי. כל המקומות האלה בעצם מדכאים לי אותם. שלום עליכם. שלום עליך, אחינו. שלום עליכם. ערב טוב. איך אני יכול להתמודד מול הדבר הזה? באמת שאלה נפלאה. הרצונות האלה בעצם הגדולים, אני צריך קודם כל להסכים לפגוש אותם. שלום עליכם. אני צריך להסכים לפגוש אותם, כיוון שהרצונות האלה הם מתנות מאוד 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 גדולות. צריך לפגוש אותם, בין אם אני הולך עכשיו לעשות אותם,
בין אם אני יכול לעשות אותם לעתיד לבוא, בזמן שהסוכת אורו של לוויתן תתגלה לפניי. אבל העוצמות האלה הן עוצמות שאני צריך ללמוד להיות איתן בקשר. להתחיל לפתח שביל. ככל שהשביל הזה יהיה יותר מודע, יותר מפותח, יותר בעצם נתיב שאני חוזר עליו, הולך ממנו, אז אני מתחיל להיות בקשר עם העוצמות האלה, והם גם מתחילים להירגע, כי מרגישים שאני לא בא לזלזל בהם. אספר איזה סיפור קצר, שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, באיזו עיירה אחת, אולי רד או שיץ, אבל אל תתפסו אותי על איזה שיץ זה היה. חושב רד או שיץ. פעם אחת היה שם איזו אכסניה בכניסה לעיירה. אכסניה. בעל אכסניה, הוא ככה עומד מחוץ לאכסניה, אולי מישהו יושב מחוץ לאכסניה, אולי מישהו יעבור, אף אחד לא עובר. שעות, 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 אף אחד לא עובר. פתאום הגיעה איזה קרקרה, הוא רואה שמה, יושב על הקרקרה, אדם מרשים, מאיר פנים, גבוה, שהוא מעולם לא ראה כזה בן אדם. בעל אכסניה קם על הרגליים, והאיש הגבוה, המרשים, מתקרב אל בעל האכסניה, יורד מהעגלה, ניגש עד אליו, ואומר לו, תגיד, איפה גר פה הרבי? אומר לו, איזה רבי? אומר, הרבי. אומר לו, אין פה רבי. אומר לו, מה, בכל העיירה אין פה רבי? אומר לו, לא. אומר לו, הבנתי. בא לעלות על העגלה וחוזר, מסתובב שוב פעם, אומר לו, תגיד. אומר לו, מה? יש פה איזה בן אדם אחד מיוחד בעיירה שלכם. איפה הוא גר? אומר לו, שמע, אין פה אף אחד מיוחד בעיירה שלנו. זאת עיירה לא מיוחדת. אומר לו, מה הכוונה לא מיוחד? אומר, כולם פה אותו דבר, רגילים. זה עובד בזה, זה עובד בזה, אבל ממש רגיל פה. אין פה, רגע, תן לחשוב. לא. אף אחד, כולם רגילים. אומר לו, גם אתה רגיל? רגיל. כולם רגילים? תן לי לחשוב על זה עוד קצת. הוא אומר לו, זה וזה וזה, כולם רגילים. כולם רגילים. כולם חיים, אתה יודע, אנשים חיים, אנשים רגילים. אנשים ככה, רגילים, חיים. רגילים. טוב. אומר לו, אין אף אחד מיוחד? שלום עליכם, אחי. אומר לו, האמת, יש איזה אחד מיוחד בצורה שלילית, אבל. מה מיוחד בו? אומר, זה ברל הבטלן. תאמין לי איזה בטלן הוא? הוא היחיד שלא עובד פה. אומר לו, אתה יודע מה זה ברל ביידיש? זה דובילה. אומר לו, כן. אומר, התחיל להתרעם האיש הגבוה המרשים. אומר לו, הוא לא דובילה, נשמה. והוא לא בטלן. הוא מיוחד. הוא מאוד מאוד מיוחד. אתם בעיירה שלכם לא קלטתם את ברל בכלל. הוא לא ברל, הוא בר. הוא דוב. הוא לא דובילה. הוא דוב. אתה יודע מה זה דוב? הבן אדם הוא דוב. אומר, הבן אדם, כשהוא מגיע ליער, הוא דוב שמזיז את העצים. יש עץ מסוים שכשהוא ניגש אליו, העץ הזה זז עם כל הענפים שלו, והעולם משתנה, כי הוא דוב. הוא התחיל לצעוק עליו בקול גדול. הוא אמר לו, הוא דוב, הוא דוב, הוא דוב, הוא דוב. הוא ככה חטף שם, אמר לו, בסדר, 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 הבנתי. אני לא אקרא לו ברל, בר. הוא לא בטלן, הוא דוב. שאג עליו ככה, האיש הגבוה, המרשים, ואמר לעגלון, אני מקווה שהוא הבין את הרמז. בוא נחזור ללובלין. לקח את העגלה ונסע ללובלין. פתאום בא לאכסניה החביר, אמר, זה בדיוק התיאור של החוזה מלובלין, מי שראיתי עכשיו. אומר, איך הייתי כזה שענן? והוא אמר לי פה על רבי דוב מראג'יץ, שהוא בעצם זה שמזיז את האילן.
ולא הבנתי את זה בכלל, ואני כולי הייתי בקטע בקטנה כזה, ברל, ופספסתי את החוזה מלובלין. ואז חזר לשבת, ואז הוא קם ואמר, רגע אחד, זה בטוח החוזה מלובלין. אבל רגע, החוזה מלובלין הוא מת לפני שנתיים. אוי, הסתכל בעל אכסניה, משהו מיוחד קורה פה. לקח קמח, הכין עוגיות, ואמר, הגיע הזמן לתת מתנה לרבי מרוג'יץ. להתחבר אל הדוב. פלא גדול. איזה סיפור מופלא. איזה סיפור מופלא. כשאני חושב שכולם רגילים, זה אומר שעוד לא פגשתי את הדוב. עוד לא פגשתי את הדוב. אני עדיין חי כמו כבשה, אבל אני לא כבשה. אני עדיין חי כמו איזה משהו נחמד או טוב, אבל זה לא מתוך מקום שאני נחמד או טוב, זה לא מהמידות שלי הטובות. זה מהיעדר המפגש שלי עם הלוויתן. זה מהיעדר המפגש שלי מול העוצמה שלי, וזה עושה לי קשיים בחיים שלי, כי בעצם מגיעה לי העוצמה הזאת. יש בתוכי עוצמה שהיא כבר לא מוכנה לא להתגלות יותר. כי לא להתגלות זה בעצם אומר לא להתגלות אליי, לא להזיז את האילן שלי, את החיים שלי, לא לעשות שם איזה מהפך. כשאני מפהק מול החיים, כשאני אומר זה סתם, זה ברגיל, זה עוד פעם, זה עוד פעם, אני מבין שהדוב הזה הוא לא נגלה אליי, אבל יש בתוכך דוב, יש בתוכך אריה, יש בתוכך לוויה, יש בתוכך אריה, יש שם חיה מדהימה, יש שם עוצמה מדהימה. לוויתן זה יצרת לשחק בו, הוא מתבטא בכל הוויית החיים, הוא מתבטא בכל הוויית החיים, בזיווג, בפרנסה, בלימוד, בלימוד תורה, בהתחברות פנימית, בהתחברות חיצונית, בלהיות חבר, בלהיות בן אדם, בלחיות. יש לנו את התפילה של יחי ראובן ואל ימות. די כבר. די. לא עוד. לא עוד. לא עוד לפחד מהעוצמות שיש בי, להתחבר אליהם נכון, למצוא את השביל. אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד, שמחת אותי. שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. מליבי בוקע זמרח כמים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. מליבי בוקע זמרח כמים, מסתחרר
משחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים שר לי בי בשחוק שר לי בי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע שר לי בי בשחוק שר לי בי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע שירונה חי שירונה ביחד את אבי וגיע חלף הפחד שירונה ביחד שירו אחיותיי שירונה ביחד את אבי וגיע חלף הפחד שירונה ביחד כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים שר לי בי בשחוק שר לי בי בדמה מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע שר לי בי בשחוק, שר לי בי בדמה, מתאר נפשי, בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שמיים שירתה שלי מהטבע איזה זכות. כן. את רוצה מיקרופון?